עכשיו אנחנו עם איילה. איילה, בוקר טוב. היי, בוקר טוב לך גדי, מה שלומך? בסדר גמור, אתמול חשיפה מסעירה, אמרתי בהקדמה שאת כבר הרבה זמן עוסקת בפרקליטות, אבל בכל החשיפות שלך אני לא זוכר דבר עד כדי כך מטלטל. מה זה אומר בעצם מה שחשפת אתמול? שארגוני פשע חדרו לתוך הפרקליטות עצמה? זה מה שהמשטרה חושבת, זה מה שגורמים במודיעין ובאגף חקירות המשטרה חושבים. עם המידע הזה הם הלכו לפרקליט המדינה אייסמן, לא פעם אחת, לא פעמיים, אמרו לו שפרקליטים במחוז מסוים, הם נקבו את המחוז, הם נקבו את הארגון פשיעה, זה ארגון פשיעה שאתה מתחלחל מחרדה לשמוע את השם שלו רק, והם מדליפים מידע לארגון הזה. פרקליטים, עובדי מדינה, בפרקליטות שלנו, כן? ולטענת אותם גורמים, פרקליט המדינה לא עשה עם זה כלום. אז מה זאת אומרת? אני רוצה בכלל להבין מה קורה. פרקליט המדינה שהוא ממונה על האנשים האלה, מה, הוא לא חושב שזה חמור? הוא מכסה עליהם? מה זה, איך זה ייתכן שמתגלה דבר כזה? לא יודעת מה לומר לך בהקשר הזה. מה שאני יודעת שפרקליט המדינה אתמול אישר שהמשטרה הביאה לו את המידע הזה, ואמר לי בתגובה שהוא מאשר שהמשטרה העבירה בפניו את המידע הזה, ושהוא מצפה שהם יחקרו. זאת אומרת שהוא מגלגל את האחריות על המשטרה, למה היא לא חקרה. אומר לי גורם במשטרה שכדי לחקור דבר כזה אתה צריך את הפרקליטות, צריך אישור של פרקליט המדינה, כי אתה כדי לחקור פרקליטים אתה לא יכול לחקור פרקליט בלי אישור. בואי, בסוף אתה לא יכול לחקור פרקליט בכלל. כן, זה המצב שבו אנחנו נמצאים. יכול להיות שזה גם בבסיס הסיפור הזה. יכול להיות ש... שמע, קודם כל בעיניי זה מחלחל. אני אומרת, בסרטים הכי מפחידים, הכי נוראים, אנחנו שומעים על ארגוני פשיעה, בסרטים אמריקאים, על ארגוני פשיעה שחדרו למוקדי אכיפת החוק, בין אם בשוחד, בין אם בהפחדות, אני לא יודעת באיזה אופן. וזה, אם אנחנו מדברים, זה הסוף של הסוף. זה דבר נוראי. עכשיו, מה זה ארגוני פשיעה? הם פוגעים באזרחים, הם לא פה פוגעים רק בפושעים, הם פוגעים באזרחים, זה פרוטקשן, זה איומים, זה עולם שלם של פשע קשה ביותר. זה דבר שלא יאומן. במיוחד הפרוטקשן, אז מה, מה זה הדבר הזה? אני רוצה להזכיר, איילה, אני רוצה להזכיר משהו מההיסטוריה הלא רחוקה שלנו, כאשר 11 איש מרשות המיסים פנו לפרקליטת מחוז תל אביב, רות דוד, הביאו לה עגלה של קלסרים, אם אני זוכר נכון את התיאור, על זה שארגון פשע חדר לרשות המיסים, ורות דוד בתוך סוף שבוע אחד סגרה את התיק, והדבר הזה עדיין לא נחקר. איזה תיק? שלוי ויטון היא סגרה? כן. משהו כזה. משהו כזה. ובעצם מה שזה אומר, אנחנו צוחקים, אבל זה סיפור מאותו סוג. זה אומר שהארגון שחדר לתוך רשות המיסים, חדר גם לפרקליטות, אם יש מישהו בפרקליטות שדואג לחסות את זה, ולא רק לחסות את זה, אלא גם לרדוף את חושפי השחיתות. אז כל הזמן אנחנו מתייחסים, רות דוד, זה כאילו איזה דבר מבודד, שמו את רות דוד בתוך קופסת אתרוג, והיא מבודדת מכל שאר הפרקליטות. האם אנחנו מתחילים לראות עכשיו שאולי רות דוד זה לא דבר כל כך ייחודי? אולי הדבר הזה קורה ממש מתחת לאפנו? אני לא רוצה לעשות הכללות, אבל הנה יש פה מקרה אחד, ופה עכשיו אנחנו מדברים על מקרה נוסף חמור ביותר, חמור ביותר. אין מילים מספיקות לתאר את החומרה של הדבר, שאם חלילה ארגון פשיעה חדר לרשויות אכיפת החוק, אז מה נשאר? מה נשאר? מי יגן על האזרחים? מה שצריך, וברור אומר לי שצריך. הם מעדיפים, כן, חקירות של צווארון לבן, אומרים את השם שלהם בטלוויזיה כל היום, מפמפמים אותם, מפרגנים להם, מעלים אותם, לא מתלכלכים, הם עוסקים עם אנשים עם פרסום, ומולם עובדים סנגורים ברמה. אתה עובד עם ארגוני פשיעה, אתה עובד בעולמות האלה, זה דבר קטסטרופלי, זה מפחיד. גם הייצוג שלהם הוא ייצוג מאוד חריף וקשה. אתה זוכר את מיקי מרום מ-512, הפרקליט, הוא עד היום מאובטח מסביב לשעון. פרקליט,
אתה מבין, הוא התעסק בחומרים קשים. העובדות האלה רק מחזקות את הדעה ואת הדרישה הציבורית שיהיה גוף ביקורת על הפרקליטות. אני חושבת שהיום השר, שר המשפטים היום, והשר לביטחון פנים, חייבים לדפוק על השולחן ולבקש בדיקה מיידית, מי ידע, מה ידע. להורות, לא לבקש. כן, לא יודעת, לדרוש. מה זה הדבר הזה? מה זה הדבר הזה? זה משהו מטורף. כן, אגב, היום בערב אני כמובן אעשה לזה המשך לסיפור הזה, אבל אתה יודע במה מתרכזים עכשיו, שמעתי? במה? זה מפליט את המידע. אה, מחפשים עכשיו את, את המדליף. לא מגיף מארגוני הפשיעה. בפרקליטות, את, כן. ימות המשיח, בפרקליטות יתחילו לחפש מדליפים מהמשטרה ומהפרקליטות. הרי, כן, הרי כן, אבל אנחנו כל הזמן חשבנו שהם מדליפים לעיתונאים. מסתבר שעכשיו מדליפים גם בכיוונים אחרים, אז אולי תעוררו סוף סוף לבדוק את זה. צריך לזכור, צריך לזכור, כמובן שצריך לעשות הבחנה, ובדמוקרטיה יש חשיבות להדלפות, אבל יש חשיבות להדלפות כאשר ההדלפות האלה הן חשיפת שחיתויות. יש הדלפות שהן שיטת דברור של הפרקליטות, שבאופן מגמתי מספקת חומר מגמתי במשפט חשוב כמו משפט ראש הממשלה. זה לא גרון עמוק שחשף איזה שחיתות בתוך הפרקליטות, זה הפרקליטות משתמשת בעיתונות, או גרוע מזה, העיתונות משתמשת בפרקליטות כדי לקדם מטרה פוליטית, והדבר הזה היה צריך להיחקר. יחסי שוחד, יחסי תן וכך. בוודאי. יחסי תן וכך, אתה נותן לי, אני אומר שאת ענקית, את גדולה, תותחית, את על, את משהו, משהו, וגם אני מייצג את הצד שלך, מדהים. אז אני הייתי כתבת משפט, באמת, אמנם רות דוד הייתה אז גם, ומי העלה על דעתו, אבל היה המון רספקט אל הפרקליטים אז, והפרקליטים לא הייתה בהם זילות כזאת, הייתה עבודה מול העיתונות, אבל היא הייתה מאוד מאופקת, ולא כזאת מלאת אגו וטירוף, ולא ידעת איך להסביר את זה. זה היה, ההדלפות קיבלנו מהסנגורים תמיד, לא מהפרקליטים. הפרקליטים היו אז קצת בנוסח בריטי כזה. היו. אבל הזמנים השתנו, וזה כבר לא חשוב מי מדליף ומי לא מדליף, חשוב מי מדליף לארגוני פשיעה, למה זה לא נחקר? ואני שוב אומרת, מה זה ארגוני פשיעה, גדי? ארגוני פשיעה זה כל הדברים של הפרוטקשן. אנשים קורסים בצפון ובדרום מפרוטקשן. דורשים מהם כספים, שורפים להם חוות חקלאיות, שורפים להם עדרים, פוגעים להם ברכוש החקלאי שלהם, שורפים חניונים של אוטובוסים, דורשים כסף מאנשים, מהעסקים שלהם. זה הפרוטקשן, זה הרעל של הכרסום של הדמוקרטיה. זה פוגע בכל אדם ואדם. והפרקליטות לא מטפלת בדבר כזה. אז מה היא מטפלת? לנסוע ללונדון? לעונת הסטיילים? מה זה הדבר הזה? אנחנו במבט לאחור נסתכל על התקופה ששי ניצן היה פרקליט המדינה, ונתקשה לעמוד את שיעור הנזק שהיוהרה והצפצוף על החוק שהאיש הזה לא, יאללה, אני אומר את זה על דעת עצמי, אני לא אומר את זה מפיך, אני אומר את זה על דעת עצמי, כיוון שהאיש הזה לפי דעתי, כיוון שלדעתי האיש הזה פשוט העיץ את השחטת האתוס של פרקליטות המדינה שאמורה להיות שומרת החוק. איילה חסון, אנחנו דרוכים לקראת המשך החשיפה הזאת היום בערב בתוכניתך שבע בכאן 11. שיהיה לך בוקר טוב. תודה, להתראות.